לא מצרם אתכם. שם לכם זין, יא בני זונות. הנה, אני בבית שלי. כן. אני שם עליכם... יא מנהק, יא בני זונות. תראה לי רגע תעודת זהות, שנראה שזה אתה. אבל חבר'ה, זה לא מעניין שאתם באים לפה כולכם מכוסים, ככה כאילו אנחנו מצורעים. די! למה אתה מתנהג ככה? אתה מתנהג לא יפה, ולשאול את כל האפשרויות. לכו להזדהן, יש שרמוטות.